ברור שלקפלניסטים מפריע מאוד מינוי של דוד זיני לראש השב"כ, והם עושים כל מיני דברים. קודם רדפו את אבא שלו על הדברים שהוא כנגד המדינה, ואחר כך מצאו את האח שלו שהוא כאילו מכר סיגריות. התברר שזה לא הוא מכר סיגריות, החיילים שהיו תחת פיקודו, שהוא לא היה מודע בכלל שזה הולך לעזה וכו' וכו'. הרדיפה, ברור. רוצים למנוע משב"כ לחקור דברים מאוד חשובים. איזה דברים הייתי חוקר נוסף למה ששב"כ עושה שאני אינני יודע? קודם כל מה שאומרים פצמ"רית. התובע הצבאי, הגברת תומר ירושלמי הזאת, שאיש לא ידע איך לחקור. משטרה? למה משטרה? היא עשתה עבירה ביטחונית, אז צריך לעצור אותה במרתפי שב"כ, עם כל השיטות ששב"כ יודע לעשות, לחקור אותה. ולכן ודאי היה צריך לחקור גם את יועצת משפטית. שב"כ יכול לחקור את יועצת משפטית, על הקשר שהיה לה עם הפרקליט הצבאי הראשי וכו' וכו'. וכל דבר אחר שעכשיו מתלבטים איך לעשות את זה, בבקשה, יש לך שב"כ, הוא גורם משפטי מוכר, יש לו גם כוחות שיודעים לחקור את זה. ואגב, הייתי גם חוקר מי פתח את התיק של אח של דוד זיני. הרי המידע שהגיע על כך שהוא ככה וככה וככה, צריך לתת הוראה על החקירה הזאת. מי יכול לתת הוראה על החקירה? זה עניין ביטחוני. אז נכון שיכול להיות שמצ"ח, המשטרה הצבאית חוקרת יכולה לעשות, אבל מיד להעביר את המידע לשב"כ. יש פה גורם לא מזוהה שעושה בחקירות שלא בסמכות, וזה גם כן צריך לחקור על ידי שב"כ.